טיפול בחסימת נייר בסדרת המדפסות LaserJet MFP, M232 עד M237 ו-M232E עד M237E של HP. אם המדפסת מפסיקה להזין דפים, או אם מופיעה שגיאת חסימת נייר בלוח הבקרה, בצעו את הפעולות הבאות לפינוי חסימת הנייר. בדיקת הימצאות נייר חסום באזורים משותפים אם בלוח הבקרה של המדפסת מוצג ER ו-04 לסירוגין, בדיקת חסימות נייר במגש ההזנה ובבסיס המדפסת. פיתחו את דלת הגישה למחסניות. השתמשו בידית להסרת מחסנית הטונר מהמדפסת. הסירו את מכסה המגש של מגש הזנת הנייר בחזית המדפסת. הסירו את כל דפי הנייר ממגש ההזנה. בדקו אם יש נייר חסום במגש ההאזנה. במידת האפשר, השתמשו בשתי ידיים על מנת להסיר נייר חסום ולמנוע קריאת הנייר. הכניסו את הנייר למגש ההאזנה וכווננו את מכווני רוחב הנייר. החזירו את מכסה מגש ההאזנה. לאחר מכן, השתמשו בידית להחזרת מחסנית הטונר למדפסת. סיגרו את דלת הגישה למחסניות. הליך ההדפסה מתחדש אוטומטית. אם עדיין מופיעה הודעת שגיאה, חפשו חסימות נייר בבסיס המדפסת. הסירו את מכסה המגש ואת כל דפי הנייר ממגש ההזנה. סובבו את המדפסת על צידה בעזרת שתי הידיים, כך שתוכלו לגשת לתחתית שלה. החליקו את הטפס הכחול הנועל את לוח הגישה. הסירו את לוח הגישה. בדקו אם יש חסימת נייר בבסיס המדפסת. במידת האפשר, השתמשו בשתי ידיים על מנת להסיר נייר חסום ולמנוע קריאת הנייר. ישרו והחזירו את לוח הגישה. החליקו ושחררו את הטפס הכחול לנעילת הלוח למקומו. סובבו את המדפסת למצבה הרגיל והזקוף בעזרת שתי ידיים. הכניסו את הנייר למגש ההאזנה וכווננו את מכווני רוחב הנייר. החזירו את מכסה מגש ההאזנה. בלוח הבקרה של המדפסת, לחצו על הלחצן חידוש פעולה כדי להמשיך בעבודת ההדפסה. אם עדיין מופיעה שגיאה, המשיכו לפי נהלי הטיפול בתקלות. אם בלוח הבקרה של המדפסת מוצג ER ו-05 לסירוגין, יש לבדוק אם יש חסימות באזור טונר ההדפסה. פיתחו את דלת הגישה למחסניות. השתמשו בידית להסרת מחסנית הטונר מהמדפסת. בדיקה אם יש חסימות באזור טונר ההדפסה. במידת האפשר, השתמשו בשתי ידיים על מנת להסיר נייר חסום ולמנוע קריאת הנייר. לאחר מכן, השתמשו בידית להחזרת מחסנית הטונר למדפסת. סיגו את דלת הגישה למחסניות. הליך ההדפסה מתחדש אוטומטית. אם עדיין מופיעה שגיאה, המשיכו לפי נהלי הטיפול בתקלות. אם בלוח הבקרה של המדפסת מוצג ER ו-06 לסירוגין, יש לבדוק אם יש חסימות באזור מגש הפלט. סיגרו את מעריך מגש הפלט בחלק הקדמי של המדפסת, והתבוננו אל תוך מגש הפלט. בדקו אם יש נייר חסום במגש הפלט. במידת האפשר, השתמשו בשתי ידיים על מנת להסיר נייר חסום ולמנוע קריאת הנייר. ‫משכו את מעריך מגש הפלט כלפי חוץ. בלוח הבקרה של המדפסת, לחצו על הלחצן חידוש פעולה כדי להמשיך בעבודת ההדפסה. אם עדיין מופיעה שגיאה, המשיכו לפי נהלי הטיפול בתקלות. אם בלוח הבקרה של המדפסת מוצג ER ו-42 לסירוגין, יש לבדוק אם יש חסימות במפלסים האחוריים. פיתחו את דלת הגישה בחלק האחורי של המדפסת. בדקו אם יש חסימות נייר במפלסים האחוריים. במידת האפשר, השתמשו בשתי ידיים על מנת להסיר נייר חסום ולמנוע קריאת הנייר. סיגרו את דלת הגישה האחורית. בלוח הבקרה של המדפסת, לחצו על הלחצן חידוש פעולה כדי להמשיך בעבודת ההדפסה. אם עדיין מוצגת שגיאה, המשיכו לשלב הבא. איפוס המדפסת עשוי לסייע ולהסיר חסימות נייר, גם כאשר אין נייר חסום. כשהמדפסת דולקת, נתקו את כבל המתח מהמדפסת. נתקו את הקצה השני של כבל החשמל ממקור החשמל. המתינו לפחות 60 שניות. חברו חזרה את כבל החשמל למקור החשמל. HP ממליצה להשתמש בשקע החשמל בקיר כדי להשיג את התוצאות הטובות ביותר. חברו מחדש את הקצה השני של כבל החשמל אל המדפסת. המדפסת אמורה להידלק באופן אוטומטי. אם המדפסת לא נדלקת, לחצו על לחצן ההפעלה. נסו להדפיס שוב את המסמך. אם עדיין מוצגת שגיאה, המשיכו לשלב הבא. אם הבעיה נמשכת, שילחו את המדפסת לטיפול. צרו קשר עם HP עבור שירות ואפשרויות אחריות.